אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אפשר להתקין טלוויזיה שטוחה על הקיר בעזרת מתקן שהוא מקובע. זאת אומרת, הטלוויזיה תהיה מקובעת לקיר, לא זזה, לא מתקרבת, לא על זרוע, לא על כלום. בואו נראה איך עושים את זה. זה המתקן שאנחנו הולכים להשתמש בו. כתוב פה שהוא מיועד על טלוויזיה של 65 אינץ', שזה בהחלט מתאים לטלוויזיה שלנו. ויש לנו פה ברגים, יש לנו פה עוד כל מיני ברגים אחרים גם. יש לנו כאן שני מוטות שבעצם מתחברים על הטלוויזיה, ויש לנו את התושבת הזאת שמתחברת לקיר. איך בעצם הדבר הזה עובד? זה יושב על הקיר, זה יושב על הטלוויזיה, וזה מתלבש בצורה כזאת, ומחזיק את הטלוויזיה ולא נותן לה ליפול כלפי מטה, והבורג הזה פה משמש לנעילה, שזה לא יוכל לזוז מהמקום. אנחנו אחרי זה גם נראה בצורה יותר מפורטת איך בדיוק זה עובד. טוב, בואו נראה איך בעצם מחברים את המוטות אחיזה על הטלוויזיה עצמה. יש לנו שני מוטות כאלה, אוקיי? הדגמנו קודם איך הם מתחברים. מוט אחד מתחבר לשני החורים האלה בעזרת ברגים, והמוט השני מתחבר לפה. בואו נגיד שאנחנו נחבר את זה בצורה הזאת. זה החור ה-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. זה החור השמיני מלמעלה. ונחבר גם את השני. זה הבורג שאנחנו רוצים להשתמש בו, שהגיע יחד עם האריזה של המתקן תלייה. הוא מתברג פה, ואנחנו... מה שאנחנו רואים שהוא ארוך מדי, אוקיי? הוא ארוך מדי. ויש, כדי להתגבר על הבעיה הזאת, יש לנו בעצם שתי אפשרויות. אפשרות אחת זה לחתוך את הבורג, בעצם 4 ברגים, לחתוך אותם. אפשרות שנייה, יש לנו פה מעריכים, או יותר נכון מגביהים, או ספייסרים, מרווחים, לא משנה, אפשר לקרוא לזה בכל מיני שמות. אז אנחנו בעצם נשתמש במרווחים האלה, והם ירחיקו את המוטות האלה מהגוף של הטלוויזיה. יש לזה איזשהו חיסרון מסוים שאנחנו נדבר עליו בהמשך. אמרנו שאנחנו רוצים את החור השמיני, אז זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. וכמובן נשים גם את הספייסר פה ואת השני מוטות האחרים. בעצם מה שקורה זה שהטלוויזיה תהיה מולבשת על התושבת בצורה כזאת וככה, ויש פה עוד בורג שהוא מיועד לנעול כדי למנוע מהטלוויזיה אפשרות שבטעות היא, לא יודע מה, תחליק החוצה או משהו כזה, למרות שזה כמעט ולא אפשרי. פשוט אחר כך אנחנו נשחיל מברג מפה, מאחורי הטלוויזיה, ונסגור את הבורג הזה וגם את הבורג של המוט השני, וברגע שנסגור, גם אם מרימים את זה, זה לא יוצא, כי הבורג פה תופס אותו ולא מאפשר לו לצאת. עכשיו, החלק הכי חשוב שלנו בתוך כל הסיפור הזה של ההתקנה של התושבת על הקיר, זה למדוד מה המרחק של זה מפה, כדי שאנחנו נוכל להוסיף את הקטע הזה לקטע שאנחנו רוצים, את המרווח של הטלוויזיה מאיזשהו חפץ, ואז נדע איפה למקם את התושבת. אז אנחנו פשוט נמדוד מה המרחק מפה עד הקצה של הטלוויזיה. יש לנו פה 36 סנטימטר וקצת יותר, אבל זה לא כזה קריטי, חצי סנטימטר לפה או לשם, זה לא משחק תפקיד. ואת ה-36 סנטימטר האלה אנחנו נוסיף למרחק שאנחנו רוצים שהטלוויזיה תהיה רחוקה מאותו חפץ שיהיה מעליה, וזאת המידה שבה אנחנו נחבר את התושבת לקיר. אז קודם כל אנחנו רוצים שהטלוויזיה תהיה בערך 10 סנטימטר מתחת לשעון. ועוד ה-36 סנטימטר שאמרנו שאנחנו צריכים מהחלק העליון של הטלוויזיה, פה זה 46 סנטימטר, זה פחות או יותר באמצע, תכף אנחנו נעשה אותו שיהיה פלס, כרגע זה לא תחוף לנו, ואנחנו נסמן פה חור אחד, ניקח את הפלס. איך אנחנו עובדים עם הפלס? אנחנו צריכים לוודא שהבועה נמצאת בדיוק במרכז בין
שני הקווים, והחלק שהבועה הולכת אליו הוא החלק שהוא למעלה. תזכרו, הבועה היא בעצם קלה יותר משאר החומר שיש פה. ולכן אם היא עולה למעלה בצד מסוים, זה אומר שהצד הזה גבוה. זאת אומרת, כרגע זה ככה, ואנחנו רוצים להוריד את זה. זאת אומרת, אנחנו צריכים להוריד את הצד הזה קצת למטה. אוקיי, כרגע זה בדיוק במרכז. ואנחנו נסמן את החורים. לא בטוח שנקדח את כולם. בחלק העליון סימנו את כל החורים האפשריים. בחלק התחתון סימנו רק חלק מהם. איך בעצם הרעיון של החיבור של התושבת לקיר? זה החלק בעצם הכי חשוב. אחרי שמדדנו את המידות ואנחנו ממקמים אותה בדיוק במקום הנכון, אנחנו צריכים לדעת איפה לשים את הברגים וכמה ברגים לשים. עכשיו, כשאנחנו מחברים את התושבת הזאת לקיר, בעצם פועלים על התושבת הזאת שני כוחות. כוח אחד זה כוח הכובד של הטלוויזיה שמושך כאילו את התושבת כלפי מטה, אוקיי? הוא מפעיל על הברגים מה שנקרא כוח גזירה. כאילו שהוא רוצה לגזור אותם, כאילו שהוא רוצה לחתוך אותם. הכוח הזה לא מדאיג אותנו, כי הברגים שיש פה יעמדו בעומס של המשקל של הטלוויזיה. אבל יש כוח נוסף שעובד, והוא זה שכן אנחנו צריכים לתת עליו את הדעת. הכוח הזה הוא כוח מומנט, שגורם בעצם לתושבת ליפול בצורה כזאת קדימה, אוקיי? עכשיו, היא תמיד תיפול בצורה כזאת שהחלק התחתון הוא כאילו כמו ציר, והחלק העליון שואף ליפול. ואתם זוכרים הרכבנו על הטלוויזיה את המוטות עם מגביהים. זאת אומרת שבעצם אנחנו מרחיקים קצת את הטלוויזיה באיזה סנטימטר או שניים מהקיר. ככל שאנחנו מרחיקים יותר את הטלוויזיה, אז המומנט שפועל בצורה הזאת הוא גדול יותר. ולכן את רוב הברגים אנחנו נשים למעלה. בעיקרון, גם אם לא נשים אף בורג למטה, לא יקרה שום דבר. אבל אנחנו נשים בורג אחד פה ובורג אחד פה, בשביל שזה יחזיק ולא ירקוד. אבל הברגים שעושים את כל העבודה, ובעצם סוחבים את כל העומס, בעיקר העומס של המומנט, כי הוא החלק העיקרי פה, אלה הברגים שפה למעלה, ולכן את הברגים העליונים סימנו את כולם, ואנחנו נבריג את כולם, והברגים התחתונים אנחנו כנראה נבריג רק שניים מהם. אז עכשיו מה שנשאר לנו לעשות זה לבחור איזה ברגים אנחנו רוצים להשתמש כדי לחבר את התושבת לקיר. לגבי הברגים שאנחנו יכולים להשתמש בהם כדי לחבר את התושבת לקיר, בגדול יש לנו כמה אפשרויות, אני אציג שתיים. אפשרות אחת זה להשתמש בברגים הענקיים, הג'ברים האלה שמגיעים יחד עם התושבת. הם דורשים חור של 8 מילימטר, לפעמים גם יותר, והברגים האלה הם ברגים מסיביים ויש 4 כאלה. אוקיי? זה פתרון מצוין. ספציפית פה אני רוצה להשתמש באיזשהו פתרון אחר. אנחנו בחרנו ברגים כאלה שהם ברגים עבים, מספיק ארוכים, הם ברגים בשרניים שיסחבו את הכוח. תזכרו שכוח אחד זה כוח הגזירה, שזה המשקל של הטלוויזיה, וכוח שני זה המומנט שפועל עליהם וכאילו מנסה למשוך אותם החוצה מהמקום. יהיו לנו למעלה 6 ברגים, ולמטה עוד 2 ברגים, ואנחנו נשתמש בדיבלים פחות או יותר רגילים, טיפה יותר מסיביים. ולמה בחרנו להשתמש בהתקנה הספציפית הזאת דווקא בברגים האלה ולא אלה? כי הקיר המסוים הזה שאנחנו הולכים לעבוד עליו, יש לי חשש רציני שזה קיר שהבלוקים שלו היא באיכות ירודה. וברגע שאנחנו נשים חור גדול מדי, אנחנו כאילו, במקום חור אנחנו נקבל בור, והדיבל לא יתפס טוב בתוך הקיר. ולכן אנחנו מעדיפים לעשות הרבה חורים קטנים, שגם אם חור אחד לא יתפוס טוב, אז יהיה חור אחר שיחפה עליו. ומכיוון שאנחנו עושים חורים קטנים, אז הסיכוי שאנחנו תוך כדי הקדיחה נגדיל את הקוטר של החור ולא יהיה חיכוך טוב בין הדיבל לבין הקיר, הסיכוי הזה יורד, והסיכוי שלנו לקבל חור שהוא באיכות טובה יותר הוא גדל. ובגלל זה בחרנו באופציה הזאת ולא באופציה הזאת. הרכבנו את התושבת. כמו שחששתי, באמת הקיר היה קיר שטיפונת מתפורר, אבל מכיוון ששמנו פה הרבה ברגים וקדחנו חורים קטנים, אז הברגים נתפסו בצורה ממש טובה והם יחזיקו את הטלוויזיה. אבל רגע אחד לפני שאנחנו מחזקים את הברגים האלה ממש חזק, אנחנו שמים את הפלס
ואנחנו בודקים שהוא, אתם רואים פה, הוא לא בדיוק בפלס, החלק הזה טיפ-טיפונת צריך לעלות, אז אנחנו מעלים אותו, ואחרי שאנחנו וידאנו שזה פלס, אנחנו נחזק את הברגים האלה עכשיו באמת חזק עד הסוף, ונלך ונתלה את הטלוויזיה. שנייה לפני שאנחנו מחברים את הטלוויזיה על התושבת ומקבעים אותה, יש שני דברים שאנחנו צריכים לעשות. קודם כל, את כל הכבלים שמחוברים לטלוויזיה חיברנו מראש, כדי שיהיה לנו יותר קל לחבר כשהטלוויזיה עכשיו עומדת, מאשר כשהיא על הקיר, ויש לנו פה מרווח מאוד מאוד קטן, ויש לנו פה מרחק גדול לדחוף את היד, לא נצא מזה. אז חיברנו את הכבל HDMI שיתחבר לממיר, וחיברנו פה גם כבלים RCA, שבעצם מתחברים ליציאה AV, והולכים ל-DVD. דבר נוסף שנשאר לנו לעשות זה את הרגליות האלה, את הרגלית הזאת שפה ואת הרגלית ששם, לנתק מהטלוויזיה, כי אחרת המרווח הזה הוא גדול יותר מהמרווח שיש פה, והטלוויזיה לא תוכל להתחבר לתושבת. אז יש פה כמה ברגים, אנחנו נפרק את הברגים האלה, ונוכל לקחת את הטלוויזיה, להרים אותה ביד ולשים אותה על הקיר. אוקיי, אנחנו הולכים להרים את הטלוויזיה ולתלות אותה על התושבת שמחוברת לקיר. זו פעולה שרצוי לעשות בשניים, שמישהו תופס בצד אחד ומישהו תופס בצד שני, בפרט עם הטלוויזיה כבדה. פה אין שני אנשים, יש רק אותי, וגם הטלוויזיה יחסית קלה. ותמיד גם רצוי שיהיה מישהו שמסתכל מהצד, או מהצד השני, ומוודא שאנחנו באמת יושבים על התושבת כמו שצריך. אז בואו נעשה ניסיון לעשות את זה לבד, נראה אם זה יצליח. וואלה, הצליח. מה שנשאר לנו זה לחזק את הברגים שנועלים ומונעים מהטלוויזיה לעשות את הפעולה הזאת של התרחקות מהקיר. אוקיי? אז נעשה את זה. כדי לסגור את הברגים שנועלים את הטלוויזיה לתוך התושבת, אנחנו חייבים מברג מאוד מאוד ארוך, כדי שהוא יגיע את כל בערך עד פה. אוקיי? אז לקחנו כזה מברג, ואין פה מנוס אלא להסתכל פנימה. לראות בדיוק את הבורג ולהתחיל לסגור אותו עד שאנחנו רואים שזה כבר לא זז, וכמובן נעשה את זה גם בבורג השני. אני מתעד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר להתקין טלוויזיה שטוחה מסוג LCD או LED על תושבת קבועה על הקיר. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמיים בשבילכם, סרטונים, מאמרים, תגובות, תעשו בהם שימוש, שתפו אחרים, תקנו בעצמכם, ונתראה בסרטונים הבאים. להתראות.